הדוברת האחרונה לערב זה היא דוקטור יעל זינדר ויינטראוב, רופאת טיפול נמרץ ילדים בשערי צדק. יעל, בבקשה. ערב טוב. שמי יעל. אני רופאת טיפול נמרץ ילדים בבית החולים שערי צדק. בית החולים הוא הבית המשותף שלי. אני עובדת כתף אל כתף עם אנשי מקצועות הבריאות, ממגוון מוצאים, דתות ודעות פוליטיות. כולנו נלחמים יחד למען ילדים עם מחלות קשות, באמונה שלמה שלכל אדם ישנה הזכות הבסיסית לבריאות. הממשלה שלנו מדגימה שוב ושוב שבריאות אזרחיה נמוכה בסדר העדיפויות שלה. אנחנו עדים לקלות הדעת, לאכזריות, שבה הממשלה מבצעת מהלכים שפוגעים בבריאותם של אזרחים. רק השבוע דווח על קיצוץ רוחבי בתקציב של כל משרדי הממשלה, כולל משרד הבריאות, הרעב גם ככה כדי לממן מוסדות תורניים. זקנים וילדים מאושפזים במסדרון, המשבר העמוק במערכת בריאות הנפש, אלו פחות חשובים לממשלה שלנו. בנוסף, בנוסף, הממשלה מקדמת חוק שיאפשר לאנשים ללא הכשרה אקדמית להיות מטפלים פארה-רפואיים. ילדים יטופלו על ידי מרפאות בעיסוק, קלינאי תקשורת, מטפלות באמנות, ללא הידע הנדרש. ומי ייפגע ממהלכי הממשלה? האוכלוסיות החלשות, העניות ביותר, הערבים, החרדים, אותם חרדים שלכאורה תקציבים מוסתים לטובתם. המהלכים שהממשלה מבצעת אינם לטובת אף אחד מלבד אותם בעלי הכוח והשררה בממשלה. ועכשיו הממשלה פוגעת בנו, הרופאים, בבתי חולים ובקהילה. מאות רופאים בירושלים, אלפי רופאים בכל הארץ, על שהרמנו את קולנו כנגד הפגיעה במטופלים שלנו. לאחר שההסתדרות הרפואית הודיעה שהיא מתנגדת לפגיעה בבית המשפט, המעוז האחרון שמגן על הזכות לבריאות של אזרחי ישראל, הממשלה הכריזה על הקמת גוף ארגוני רפואי חדש פוליטי. המקצועיות של הרופאים חשובה לה פחות. חשובה לה פחות מאשר שהרופאים יהיו אנשי ההן של הממשלה. בנימה אישית, אני ומשפחתי חזרנו לא מזמן מהשתלמות באוסטרליה. השתלטות, למה לא? מהשתלמות באוסטרליה. ישראל היא ביתי, פה המשפחה והחברים שלי. כאן אני מרגישה שייכת. כאן אני רוצה שילדיי יגדלו. אני מסתובבת חודשים בפחד ממה שהממשלה מעוללת, מההרס שהיא זורעת, מהאטימות כלפי אזרחיה. אני קוראת לממשלה, איננו האויב, אנחנו העם שלכם. שמרו עלינו וזכרו מה תפקידכם. ולעצמי אני מזכירה כל הזמן, להיות רופאה זה להיות שליחה של תקווה. תפקידי הוא להילחם כנגד חולי, גם כשהחולי הוא לא של הגוף, אלא של המערכת. כולנו כאן הערב שליחים של תקווה, ואנחנו נמשיך להתייצב כאן ולהילחם על הבית המשותף שלנו. ערב טוב.